היי, הרבה פעמים במהלך הפרויקטים שאני עושה סביב סיר הבירה שלי, אני פתאום מבין שעשיתי טעות. או לחילופין, אני מקבל סיר ממישהו שבטעות עשה איזושהי טעות, או שהסטאפ שלו, כמו שהוא בנה את הסיר, פחות מתאים לי ואני רוצה לשנות. ואז בעצם אני מגיע למצב שבו הבן אדם עשה חור, התקין עליו איזשהו סוג של ארז או משהו אביזר אחר, אבל יש לי חור ואני לא מעוניין באביזר הזה. יש לי שתי אפשרויות, או להשאיר את הברז הזה ללא שימוש, ואז אם אני צריך אותו במקום אחר, אני בעצם צריך להתקין ברז חדש, וזה נשאר ללא שימוש. ואז בעצם האפשרות השנייה זה לפרק את האביזר, במקרה שלי זה הברז, ולסגור את החור. עכשיו איך אפשר לעשות את הסגירה? אז תכלס, יש מוצר יהודי שהופיע לאחרונה באליקספרס, הוא נראה ככה. זה בעצם פלאג שבצד אחד, צד סגור כזה, זה נראה כמו פטריה. צד שני שלו זה ממש אותו מנגנון של רגלס עם אום ומגרעת, והתקנה היא ממש ממש פשוטה, כלומר אני לוקח ומחבר, שם את האורינג הזה, את הפטריה, ואז שם את הסיליקון וושר, את הדיסקית סיליקון, מכניס את הפנימה. אוקיי, בצד שני, אני מלביש את האורינג על הברגה, לוקח את האום כשהמגרעת פונה כלפי האורינג, ופשוט מבריג. עכשיו, שימו לב שפה אני הולך לתפוס את זה ברמת המפתח שוודי. מה שהם עשו, הם עשו פה איזשהו סוג של כמו איקס כזה, שאפשר להכניס אליו מברג גדול. בעצם אני לוקח מפתח שוודי, תופס מפה, מהצד, ועם מברג אני בעצם מבצע את הסגירה. אז בעצם מצד אחד אני עושה את הסגירה. תכלס, בעיניי לא צריך אפילו את זה, זה מספיק. בתוכנן טוב, שהסגירה הידנית תאטום את זה לחלוטין, ואז מהצד השני נשארת לנו פטריה כזאת עם חבק סיליקון, ששום דבר לא יכול לברוח לפה. מהצד השני יש לנו את האום הזה. אני באופן הזה סגרתי במיכלי רוסטה שקיבלתי מתנה שלושה חורים שהיו בו, והוא הופך למיכל תסיסה, והפטריות האלה הם בעצם נשארו בפנים, בתוך מיכל התסיסה, כי רציתי כמה שפחות חריצים, והצד הזה הרבה יותר מחורץ והרבה יותר חרכים, שהדברים רעים יכולים להישאר פה. לכן, למי שמשתמש בזה בתור מיכל תסיסה, אז אולי הייתי שם את הפטריה הזאת בחלק הפנימי, שנוגע בתירוש ובבירה, ולמי שמשתמש בזה בתור לסדור סיר, אז הייתי אולי משתמש בזה באמת בצד החיצוני, כדי שיהיה יותר אסתטי, כי גם ככה כל דבר בפנים עובר רתיחה ומת. אז זהו. זה אחלה מוצר שקיים. כמובן שאפשר לעשות את אותו מנגנון באמצעות מוצרים קיימים, מעולם האינסטלציה, אז קרק לצינור, חצי, זה בדיוק אותו דבר, פשוט הפורם פקטור שלו, הצורה שלו, פחות אסתטית, זה לא פטריה, זה מין משושה כזה, וזה בולט יותר. אז זהו, אז אפשר כך או כך, כמובן שהפתרון הזה קצת יותר זול, זה מוצר שמצאתי ואני באמת מאוד אוהב אותו, מי שמעוניין להתנסות, לסגור חורים בסיר שלו, או להעביר או להעתיק משהו, באמת המוצר הזה מאפשר אשכרה לעשות טיפקס על הסיר נירוסטה ולתקן טעויות, או לשנות קונפיגורציה בסטאפ, אחלה, ותהנו למי שמתכוון להזמין, תודה.